אפי, מהר, מהר! אנחנו לא נספיק לסרט! אני לא יכול! האף שלי סתום! אל תיתן לאף סתום לעצור אותך! קח עוד ריבין מנטול, הוא מיד יפתח את האף ויעניק לך תחושת הקלה. עוד ריבין עם אפקט המנטול, מקל את הגודש באף מיד ולאורך זמן כדי שתוכל לנשום לרווחה. עוד ריבין, מיד נושמים.